ברוכים הבאים לסרטון שלי. אז אנחנו היום משחקים GTA. כרגע אנחנו קצת במצב שנתקענו. מחילה וסליחה. שיט, קרה תקלה. אוקיי, עכשיו חמוד, אתה נתקע בי, אז אני אשמח אם תלך. ולא, זה לא רכש שגנבתי. המכונית לא זזה. אולי אני שמנה מדי, אבל הוא איזה סקיל. שיט. חברים, חזרנו לפרומקס שלנו, ואנחנו נהגי מונית again. לאן ניסוע? חמודה, רוצה טרמפ? רוצה לא, עד עכשיו. טרמפ! חלבה כפויה טובה מכל נפש באמא שלי. יאללה, אנחנו ממש נוסעים על כרגע, אנחנו על נראה לי 200. מספס בנייה. אוקיי. כי את לא חשבת בחיים אמיתיים, את אומרת לך שזה דיר. אני יודעת, חברים, זה לא מה שרציתי לעשות, ואתם ממש מקשימיי. דרך אחורה ניתן לו לעשות את אוקיי, חזרנו. אני על זה. אוקיי, מה אני אשמה? אתה נתקעת בי, אחי. נו מה? שיוואווה. בואו, טרמפ, אני אציל אתכם מהמשטרה, בואו. טרמפ, אני אציל אתכם מהמשטרה, בואו. בואו, אני אציל אתכם מהמשטרה, בואו. רוצה שניכנס אחד בשני גם? לא, וואטה. וואו. לשם אני לא מתקרבת. יאללה. שיט! אוקיי. ככה, בוא, הציל אותי, אחי. הגעתי בנהר. לא פאטה. איזה סיבה. אני נראה לי יכולה להיכנס? לא, נעשים. יאללה בוא. אמרתי לך, לאיפה אני? ב-863. 8,000. מה? 8,000 מה? לא משנה, הצלחתי. עליתי במדרגות. מישהו רוצה טרמפ, אני אעזור לך לברוח מהמשטרה? לא. כן, גבר. אני נראה לי מאחוריך, לא? לא! לא, הנה, פה. חברים, אבל נראה לי הולכים לשרוף לי את המונית. כאן נכנס אליה עכשיו, אחי, מה זה? אני לא רוצה לסגור. אחי, זה עושה לי ים. איזה טיקטוקים, תקצי על איזה. תקצי לאכול אוכל. לא, אני לא רעבה. היי, בוא, מד הקיסט. היי, חברים, מקיפים אותי פה אנשים. אוי, איפה אתה תקוע? אני אבוא לעזור אותך. לא, אתה תקוע. לא, אני כבר לא תקוע. אני אשאל אותך גם. איפה אתם? בוא נעשה איחוד של כל המוניות ונהיה חברים הכי טובים. צריך לעשות איחוד וכאילו נעשה... חד משמעית צריך. איפה אתם? מה? כן, אני בדרך לשם. אני בא. אתם יודעים שאני זמרת ואני רוצה שאני אשאיר לכם שיר? אוי, לא! רגע, מישהו יכול להציל אותי? נשבר לי כל המונית. מה זה שם בשמיים? לא ציפור ולא מטוס. זה כלי טייס, בלתי מאויס. זה כלי טייס. יואו. איך אני נכנסת? זה בטיחותי? זה לא בטיחותי? טוב, לא נורא, סע בכל זאת. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
איך אתה קופץ? וואו. הגלגל של גוגו. בוא נלך לאכול ביחד. מישהו מחפש לבוא לעבוד? לא. אנחנו לא חברים שלך. הנה. אנחנו לא חברים כולם שלך. שבאמריקה, כן? תעזוב אותנו. אני חבר שלו. ואתה לא חבר שלי יותר? לא, אני חבר לשתיכם. אז אתה חבר של שתינו, אז בוא נעשה חיבור קבוצתי. יש, זה מה מה אפשר חבר. להזמין? בוא נזמין ביחד לאפה. היי, אתה, מה איתך גבר? איך אתה? איך אתה? אתה רווק? אני? אתה רווק? כן, אבל בקטע של בנות, לא בקטע של... אני אישה. לא מצליחו שאתה כמו גבר. אני נשמעת כמו גבר? זה בושה. אני לבושה, כן, אני די גבר כאילו במשחק, אבל... בוא נתנשק. היי, מה? זאת בגידה. בגידה לאור יום. היי, אתה שדדת, אבל אתה חבר הכי טוב שלי. אני שדד אותי. מה זה הבגידה הזאת? איזה בגידה. אוי, סליחה, בוא תביא לי נשיקה. עכשיו יושבים. אפשר לשבת עליך? נו, אז איך אתה? בסדר. איזה שווארמה. השווארמה, אוי, שכחתי לקחת אותה. האם? שכחתי לקחת אותה, מה אתה? תודה. בסדר, עליי, הכל טוב. יש, אני שילמתי על זה אבל. מה עשית? גנבתי את השווארמה, אצלי בבטן, זהו, אכלתי. לא הבנתי. אתה גם בגדת במישהו בטלפון ואתה גם כאילו אכלת את אני? השווארמה? הנה, אכלתי אותה. אתה רואה? אוי ואבוי, מה זה? טעימה דווקא. רוצה גם? כן. אני עליי. לא, מה פתאום. זה היה עליי, אני שילמתי. על השווארמה הזאת? אבל אני שילמתי. הזאת? הנה אה, שווארמה. וואו, עוד אחת? סתם. אתה לא, תשמין הנה אותי. עוד אחת. אני לא משמין אף אחד. אתה יודע שבזוגיות בריאה, אז הגבר צריך להשמין? לא בא לי. מה זה? מה מה יש לך מתחת? לא יודע. אתה רוצה שאני אבדוק לך? בוא, כן. בוא. רגע. בוא, תן לי לצאת. תראי את זה. רגע, חכה. איך אמרת? היי, חכה, תעצור, אל תזוז. הולכים לשירותים ביחד. אין בשירותים. חכה, אני אבדוק לך את התחת. רגע. יש פה אחלה אווירה. בוא נשב. מולך אני יושבת, אבל... הנה קניתי לנו דונלדס. מקדונלדס קנית? דונלדס. לא, דונלדס. לא, מה מקדונלדס? לא רוצה, הלכתי, די, זהו. לא, מקדונלדס, לא. מקדונלדס. טוב, אז בואי מקדונלדס. איקס. טוב, אז רגע. מה המספר? לא רוצה. מה אתה לא רוצה? דקה, אני מתקשר למישהו. התקשרת אליי. מישהו שאני אוהב. וואו. היי. מה קורה? אני אוהב מישהו שאתה אוהב? כן. יש. בוא נעשה תמונה. בוא נעשה תמונה ביחד. איך אני מסתובבת? הנה, אוקיי, יאללה. בוא נעשה תמונה. מהטלפון שלך. וואו, אבל אין, כמה מקום. זה שמן. אתה קראת לי שמן? לא, כאילו לטלפון. אני אעשה מהמשחק. איך בוכים? מהעיר. לא. מה זה? הנה. איזה חמוד. בוא נעשה סלפי. צילמתי אותך. אז תראו, זה החבר הכי טוב שלי. עכשיו הוא שותה. מה עושה? חבר שלי, מה אתה עושה? מה זה אסקייפ? הלו. הוא דג אותי. יש הרבה דגים בים. אני אחת מהם. אני דג דולפין. היי, אתה קראת לי דולפין? לא, מה פתאום? אני אמרתי, דג זהב. אני כריש. כריש. למה הוא לא יכול ללכת? השחקן הגדול. הוא באמת דג אותי. תפסתי את הכריש הכי גדול בעולם. שימו לב. היי! למה לא יכול ללכת? כי יש שמנה. יואו! זה לא היה יפה עכשיו, וואלה נפגעתי. טוב, אני סולחת לך. לא אמרתי לו. היי, תרכב עליי.
אני בא. יש. טוב, אז... לא. אין לי הרגשה. לא, אבל... מה זה, אני מריח? אני מריח בתחת שלי. וואי, איזה חופרים. מי זה? I don't know. וואו, אני יודע אנגלית גם. אתה יודע גם אנגלית? כן, בטח. גם אני אנגלית. רוקד. לא. נדבר בהזדמנות. לא. למה? זה לא אתה, זה אני. מה אני אעשה? מצאת אותה. לא, לא. למה? אתה אחלה. אני לא מאמין פשוט. לא, זה לא אתה. אני ידעתי שזה יקרה. זה לא אתה, זה באמת אני. גועל וכי נפש. המשחק לא הולך לי. אני לא מצליחה לזוז במשחק. אני ידעתי. הופה. אלט F4. לא, אל תפר בה. לא.